בוא כבר נתחיל עם זה, ככה נגמור יותר מהר. רבותיי, ביקשו מאיתנו לומר מילות פתיחה לערב הזה. ובכן מוטי, מסתבר שדבר אחד שכחנו לעשות, מיד שביקשו מאיתנו. מה? להגיד לא. אז מה צפוי בלוח הקיץ של ערוץ 10 בעונה הקרובה? על כך יש לי הפתעה מרעישה. מה ההפתעה? יש עונה! שוחחתי איתה במקרה לפני חודשיים. מה היא אמרה? תמתין בסבלנות, היא עוד לא סיימה לדבר. תגיד ירון, לגבי הריאליטי, מה באמת עם היפה והחנון? הם ימשיכו להגיש את החדשות. אפילו אנחנו חתמנו לעוד שנתיים. זה באמת המון זמן? שנתיים בערוץ 10 זה כמו 14 שנים בערוץ רגיל. ובכן מוטי, מסמנים לי שעלינו לסיים. זום אין בבקשה. עוד קצת. עוד קצת. עוד קצת. זה יותר מדי. יפה. ועכשיו אליכם, מיקי ויעקב. מה קורה? יכול להיות שביטלו אותם? הגיע הזמן, שנים שהם לא מצליחים להתרומם ברייטינג. אומרים שזה בגלל התוכנית שמשודרת לפניהם. מצוין, אולי יבטלו גם אותה. הלו? הלו?